כולנו מכירים מה שלמד מסבתו, ונהג לומר, כל שתיתן, יישאר שלך לעד. כמו לאחרים, גם לי סבא נתן המון. הגדולה במתנות הוא המצפן. לא את המכשיר המצביע על הצפון, אמיתי או המגנטי, אלא אותם ערכים של עשייה נכונה, תוך אהבה, נתינה, נטילת אחריות, שמירת ניקיון כפיים. המצפן הזה, שהיה חרוט בסבלי, טבוע בי כל כך עמוק, משמש לי מצפון. זכורה לי הרגשה של הלעדי, תערובת רגשות של הערצה וכבוד, מעולות בשמחה של קשר החברות שיש בין סבא לנכד. לא פעם צפים ועולים געגועים למילותיך, לתובנות שלך. כמה יצאתך הייתה עוזרת, דווקא עכשיו, יותר מתמיד, כשאני כבר לא ילד, בעולם אינו שחור ולבן. כל כך חסרה לי עוד מילה אחת שלך. תחילת דרכי בצבא, אמרו לי מפקדיי, כשהכי קשה והכי כואב לכם, אל תשכחו לרגע על מה אתם נלחמים. פשוט שימו את זה מולכם. מהפעם הראשונה שאמרו לי את זה, עיניך התכולות הופיעו לי, ומאז דחפו אותי קילומטרים רבים, והעירו לי לילות ארוכים. התביישתי בכך שהרגשתי כל כך קרוב אליך. הרי אתה בעיניי בן אדם ענק, גדול מהחיים, מעין דמות נשגבה, והשיחות שהיו לנו זכורות לי כריחוף קצר באוויר. תמיד מצאת את המכנה המשותף בינינו. כך למשל, בעודי חייל, שוחחנו לבליסטיקה של קליה. זה היה באותה עת המכנה המשותף של תעשיין, פיזיקאי, ממציא שכמותך, לחייל קרבי בשירותו הצבאי. חשבתי בתמימות ששנתיים של התמקצעות ואימונים בנשק יעניקו לי את הזכות ללמד אותך משהו. לאחר דקות שפרסתי לפניך את כל הידע שרכשתי על מכניקה, השפעות הרוח ותיאום הכוונות בנשק, ואתה, סבא פליקס, בחיוך הייחודי שלך, נטלת את מפית הקסמים ושלפת את העט מדש החולצה, בלי התראה עצרת הכל והתחלת לצייר איך משפיעים קרני השמש על חלקו העליון של הקנה. וכך הפכה שיחתנו לשיעור נוסף. סבא חששמה כל חייו על כך ששרד את התופת, את השואה, על כך שהותיר מאחוריו כל כך הרבה קרובים ואהובים, וכי דווקא הוא זכה בחיים בעוד שאוהביו נספו. זכור לי איך תיארת את עיני התכולות והעמוקות של סבתא תמה, האישיות החמה והנדיבה שעיצבה את דרכך כשברחוב בריגצקה 28 במרפסת ביתה שמה את ידה על עדך והנחילה לך מה באמת חשוב בחיים. כשהיית מספר על סנדר, הדוד שגידל אותך ולימד אותך מתמטיקה במחשכים, שחינך אותך במוסר עבודה גבוה, בחירה בערכים אנושיים דווקא במצבים קיצוניים, וביכולת לפשט את המסובך ביותר. ואיך שדיברת על סבא נחום, שכל ערב שישי היה לקח אותך הצידה ומספר לך את סיפור הבונה. מספר לך שבוע אחרי שבוע מסר כה פשוט, אך בחשיבות שאין כמותה. לעולם יש דרך לעקוף את המלכודת, רק צריך לחשוב מחוץ לקופסה. סבתא תמה, סבא נחום ודוד סנדר הם חלק ניכר ממי שהיית, ואני מרגיש בשנים שזכינו לצדך היית לי ולאחלותיי השילוב של כל אותן דמויות, ובזכותך סבא משפחתך ודרכם נמצאת על בנו, הנכדים. חלפו 4 שנים, ונותרתי עם חלל ענק בלב. 4 שנים שהכיסא בראש השולחן המשפחתי ריק,
ארבע שנים של געגועים, ממש יומיומיים. מאז אתה לא מפסיק להופיע, בכל רגע, בכל מקום. אתה שם, בין כל המספרים שמתרוצצים בראשי כשאני לומד. אתה שם, בכל גשר, טנק, מטוס. אתה שם, בכל תמונה, מסביר על האפקט הפוטו-אלקטרי. אתה שם, בכל פעם שאני נכנס לאוטו הישן שלך, ומסתכל על כיסא עליו ישבת. אתה שם, על גופי, בכל פעם שאני מביט בראי. אתה שם, בחיוך של אמא, שכל כך דומה לחיוך שלך. אתה שם, בכל פעם שסבתא רותה, שמה את ידה על השולחן, בציפייה שתכסה אותה בעדך. ואתה שם, איתי, בכל נשימה שלי, שעוברת דרך סדק קטן בנשמה. האמת, סבא, כל המשפחה עדיין מתקשה לעכל את אובדנך. ואישית, אני חש אבוד ביד. הגעגועים אליך לא יתממו. בתנאי שאתה לא איתנו, העולם נראה שונה, חסר, הוא קצת מרוקן. בזכות משאריך, לא יישב, יפקר ופול המלכודת. אבל הערפל חסרונך עבה, הוא מטשטש את הדרך. ואנחנו, נותרנו עדיין, אוספים את השפרים. חוטה בזיכרוני, בצדוד חדה וברורה, הפעם האחרונה שראיתי אותך. איך נשקתי אותך בלכת שנפרדנו? את הריח שלך ומגע אורך? ממש כמו שהיית אתה, ספר על בלדתך מסבא שלך. אך לצערי, לא הספקתי להיפרד ולהגיד לך מילים אחרונות. אז הנה. סבי היקר, רציתי להודות לך על כל מה שלימדת אותי. לחלום, להעז ובעיקר לעשות. תודה על 20 שנה שהיית לי עמוד האש, מודל לחיקוי. תודה על שיעוריך, על ההקשבה, הישירות, ותודה שאישיותך המיוחדת מונחת על כתפיי, ומכוונת אותי לכל אשר אלך. ובעיקר תודה על שהיית לצידי, ועזרת לי להפוך למי שאני. כל שנתת לי יהיה שלך לעד.